אז היום, אחרי הרבה זמן שלא עשיתי, אני החלטתי להעלות סוף סוף סרטון של Animal Company, ווואו, הם שינו הרבה. מסתם משחק רגיל עם סתם על נשקים מגניבים, למשחק עם טלפורט גן, עם מפות חדשות. המפה כולה השתנה, יש רובוטים, מה אין? די, אוקיי, בוא נתחיל, אין לי כוח, די, זהו, אין לי כוח, קיבלתי קריזה, ביי. לא ידעתי הרבה לערוץ בזמן החודשיים האלה, ואני רוצה להגיד למה. לא רוצה להגיד לכם למה. מה זה כאן? פה לא הייתי. וואו, זה חדש? אוקיי, בדקתי, מסתבר שזה בכלל לא חדש. כן, יא. אפשר לשחוט? יש פורטיקלס. אוקיי. שם אני נלך. אוקיי. איפה אנשים? סילר! הבאתי פנס! הנה, בוא. הבאת גם נשק? צריך? היא לא יכולה לפגוע בי, אני מכוער מדי, היא מפחדת ממני. זרו! אוקיי. אח שלי, בוא נדבר על זה. תקשיב! הם בסדר. בוא, תחזרו. וואו. כל מי שיש טלפורט גם שיבוא לפה. אני רוצה לעבור את החלק הזה גם דרך ככה. וואו. יאללה. רגע. מה? למה יש שתיים? עכשיו אתה פשוט יורה לשם. יאללה בואו. מה? מה המובייל שלך, אדוני? אוקיי, זה באמת. תמיקסי. להבאתי כלי נשק חזק מספיק לממק. אני לא יכול לבוא לפה, נכון? אני לא טוב בלשחול, אני באמת מטומטם. אוקיי. what the fuck. הפסידו. רגע. בוא נמשיך. What the fuck? מה? זה מפה ישנה. למה הם שמו באג? מה, הם מפגרים? רגע, מה? לא! בואי. ביוב. אני... מה? אני השגתי גרפלר. איך משיגים את זה? איך משיגים את זה? ברווז, הטבעה. אפשר שכפל את זה עוד שכפל. הוא מת. מה? אני פה. רגע, איך משיגים את זה? למה לפוצץ אותם? משיגים רובוטים. הילד מתאבד כאילו. זה מצחיק זה. רגע, אחר כך זה... כן, אם זה מתפוצץ, או שדופקים בך מלא פעם, רגע, לא, יאי. אז אני פשוט אשכפל לעצמי 10 מיליון כאלה. אני הולך לך לייזר. what the fuck, איזה חמוד זה. אם אתה מתפוצץ, אז הרובוט מתפוצץ והוא נעלם. בוא נלך לקוד פרטי. אוקיי, עכשיו, אני לא הסברתי מספיק טוב מה צריך להביא. מה שצריך להביא זה תיק ומטריה. צריך הכי מהירה. לקחת ומהר, אתה צריך פשוט לעזוב ומהר לקחת.
עושה את זה רק מפה. אפילו את זה שאתה יכול להשתמש שאני אוהב אותך. מה? אוקיי, עכשיו אני מניח שאתם בטח תשאלו איפה הם. אז זהו, שהם לקחו כמעט את כל הסרטון בשביל פאקינג לחפש את ה... נו! קח אותה ביד, תעשה ככה. אוקיי. עכשיו תפעיל את זה. רגע, חכה לו. עכשיו, קפצו בו אחריי. Life could be a dream, life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. הנה הרובוטים. מה? זה לא, אני לא רואה את זה. If I could take you up in paradise. מה? מה? רגע, מה קורה לזה ככה? רגע, אני הולך למות! עוף ממני! תתפוצץ! על מה אתה אומר? מה זה? תסתכל איזה פליצה! ראית איזה פליצה? אתה יודע שאתה מביא לי תוכן. זה לא אני. מה? זה לא אני עשיתי את הפליצה. כולם לריב! Life could be a dream, life could be a dream. Do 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 shaboom. Life could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream. Sweetheart, hello again. Shaboom, and open we'll meet again. Boom, ding dong, ding dong, a lang, a lang, a lang. Oh, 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 pip, a bip. יופי, עכשיו תראו את הרובוטים. אוקיי, כמו שראיתי מקודם, אני שנייה בטעות הוצאתי את המד הזה של הקיק. עכשיו, מה זה המד של הקיק? אתם תראו. ויש פה כל פעם 10. נחכה עוד 2 דקות שיהיה לך 20 רובוטים ונראה. כן. מה? טוב, תקשיב. מאמה. לא יודע, אני הולך לשם. רגע, איפה? הלו? איפה הוא? איפה כל הדבר? לא רואים אותו אפילו. הלו? לא רואים אותו אפילו פה במקום. אין מצב שקרס לו. נראה לי אשכרה קרס לו. קיצר, לא משנה, בוא נעשה. כן. אחרי זה אני השארתי אותו בחברים, ואז... אותו, אבל הוא אמר שהוא יצא. אוקיי, כמו אתכם חדש, אז אני נולדתי בעצם בשנת 5440. אוקיי, עכשיו אני... what the fuck? מה אכלתי צהריים? בשעה 10. עכשיו הגיע השלב שפשוט איבדתי את זה. מי מאמין שאני בכיתה ז'? תרשמו. אוקיי, ביי!